קיבלתי עכשיו שיחה ל-SMS האישי שלי, לטלפון האישי שלי, תשאל אותה מה עושים כשלא מצליחים להתמיד בדיאטה. מה זה? זה נפוץ. זה נפוץ מאוד. כן. כן, צריך לראות. צריך לבדוק מה הדפוסים, מה גורם לי להגיד, טוב, אני לוקחת את הדבר הזה שאסור לי, כאילו. אם הבעיה של, יש הרבה אנשים שהבעיה שלהם זה מתוקים, יש אנשים שהבעיה שלהם זה לחם. תבדקו מתי אתם עושים את זה. האם זה פיצוי? האם אתם מרגישים ככה לא כל כך נחמד לכם, או מאוכזבים, או לא משנה מה, ואז אתם הולכים למקרר? האם זה שעמום? האם זה כל סיבה אחרת? האם אתם אוכלים בגלל רעב, או בגלל פיצוי? תראי, מכיוון שאני מכיר את התארחתי פעם אצל קרסו, והוא אמר לי, נראה לך שמישהו אוכל בגלל רעב? מכיוון שאני מכיר את הנפשות הפועלות, את יודעת, יש אנשים שפשוט מכורים למתוק הזה. לא יכולים בלי החטיף שוקולד שמבצבץ להם בכיס. אני טוען, אוקיי, זה מה שאני לפעמים אומר למשפחות שמגיעות אליי למרפאה, שהילד חייב את ה... את יודעת, ילדים לשנה וחצי מאוד מניפולטיביים. ברור. הם יכולים להרוג בשביל שוקולד. אז אני אומר, תעיפו מהבית. תעיפו את זה מהבית לגמרי. וזה גם מה שאמרתי לה. ומה שהיא עשתה זה שהעיפה את זה מהבית, ואז היא הלכה לפיצוציה וקנתה שם שוקולד. שהייתה צריכה שוקולד. אז זה לא פתרון. לא, אני לא בעד להעיף מהבית, אני בעד לעשות סדר. אם הילד רוצה שוקולד, עוד פעם, קובייה, לא קוביות. לא, אבל בוא נדבר על המבוגר. המבוגר, כן. לא להעיף מהבית. לא להעיף מהבית? להשאיר מינון נמוך. זאת אומרת, אתה משאיר לך שוקולד, אתה אוהב את זה, תיקח לך פעם ביום. עכשיו, אם זה ממש עושה לך רע, אתה משמין מזה וזה בעייתי בשבילך, כן. לך תעשה סיבוב סביב הבלוק, תשרוף את זה. אכלת? מעולה, לך תעשה סיבוב של 10 דקות, 15 דקות, תשרוף את השוקולד הזה. כאילו החטא ועונשו? זה לא עונש, אני לא קוראת לספורט עונש, אתה רואה? זה גירעון קלורי. אוקיי. גירעון קלורי. אכלתי, עשיתי ספורט, הורדתי את הקלוריות. לפעמים אני רץ איזה שעה במכון כושר, וזה לא יורד, הקלוריות כאילו 50 קלוריות. הרי בחייך בגלל שיש לך שומן על הגוף, עזוב. קראתי את עצמי 50 קלוריות.